רוצה להציג את עצמי, שלום לכולם, לי קוראים קפטן ליאד, נכון, קפטן ליאד. אני רוצה לראות שקלטתם את השם, אתם זוכרים. אני אומר קפטן, אתם אומרים ליאד. מוכנים? קפטן? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הניסים לאבותינו, בזמן הזה. תנו להם מחיאות כפיים בזמן שהם עולות לבמה. קודם כל הלהקה הצעירונת. להתמקם, להסתדר, הורים להכין את המצלמות, אבל לא לכלום. לא לה... I'm trying to
מצד אחד, קח את הזמן, אבל תעשי את זה מהר, יוצא מצד שני, תנו לו מחיאות כפיים, הוא עשה את זה, תודה רבה, צ'יפ על הכיף, בזהירות לרדת מהמדרגות, מחיאות כפיים ללמרוי. עכשיו הדר, מוכנים כולם להסתכל על הדר, דוגמנית הבית, היא הולכת להראות לכולם איך עוברים במנהרה, רגע, מוכנה? הדר, שלוש, ארבע, ו... היא עוברת מצד אחד, יוצאת מהצד השני. תודה רבה, עכשיו אני יודע איך עוברים במנהרה, עכשיו אני יכול... וואט? מה זה? עוד לא יצאת? אוקיי, יש לי רעיון. הדר, אני אפתח, תעברי מהצד השני. היא עוברת מהצד השני, וזהו. היא יוצאת, עכשיו, אני יודע איך עוברים במנהרה, אני לא אסתבק... וואט? אדם? עוד לא יצא? טוב, תצאי בזהירות. כל הכבוד, בואו נראה אתכם, ביי! פרחי הקסם, בבקשה. Thank you.
say, I just walked away, I will always want you. Yeah.